אהלן אהלן, מה קורה? פעם ראשונה בטוויץ', הולך להיות כיף. ננסה את העניין הזה של לעשות ביטים בלייב ולראות מה... נביא עוד קצת דברים לביט הזה. עד המוות לרגע. האקורדים. בוא נביא משהו, נסמפל משהו. עשיתי לי תיקייה, לא תיקייה. איזה פרזות, זה כאילו הפוך. אוקיי, יש לי את זה. חצי טון למטה. אולי חצי למעלה דווקא. Yes.
עכשיו מה שיקרה זה שאני הולך לעשות פה חלק מאוד מגניב. פתאום עלה לי איזה רעיון. אוקיי, אני הולך לנגן את אותו דבר בדיוק עם סורי. חייב ביצוע אחד של זה מלא. Thank you.